הכל התחיל ביום רגיל. צהריים, הילדים משועממים. מה עושים, אני חושבת? לפתע קמה ואומרת, יאללה, בואו, הולכים לחוג. תוך שנייה נוסעים ו... הביתה חוזרים! הגענו לחוג! ארטיש שוב הופיע. פעם בחודש החוג של ארטיש אלינו מגיע. קודם פותחים את התיבה הקסומה, בפנים מתגלה עולם מופלא. יצירה מעניינת, מדבקות וצבעים. משחק שיצרנו ומשחקים עם חברים. יש גם אתר של ארטיש במחשב, עם עוד יצירות ומשחקים שכל אחד אוהב. ואפילו סיפור שאבא מקריא לפני השינה. איזה חוג מעולה, ממש כיף. להתראות ארטיש, תבוא בעוד חודש שוב לקייף. ארטיש, חוג יצירה ומשחק שמגיע בכל חודש אליכם הביתה בתיבה קסומה. לרישום למינוי ללא התחייבות, תלפנו או היכנסו לאתר.